לכולם, אני בר מערוץ בי מייקאפ סטייל ותודה רבה שחזרתם לעוד סרטון שלי. אז היום השיער לא כל כך מסודר ואני לא ממש מאופרת, אבל זה רק בגלל שאני רק רוצה לצלם את הפתיח לסרטון הזה. אז היום זה הולך להיות סרטון של מציאות נגד דמיון למסיבת פיג'מות. זה סוג סרטונים שפחות מוכרים בישראל, זה יותר מוכר בתור הסרטונים שרייצ'ל לרוב עושה. אז אם אתם לא מכירים את זה, אני עכשיו אסביר מה זה הסרטון הזה. זה בעצם סרטון שבו נותנים כל מיני סוגים של דברים שקורים. לדוגמה, משהו שהיה בסרטון הזה זה שהולכים לישון מאוחר, אז איך חושבים שזה ואיך זה קורה באמת. אתם כבר סוג של תבינו במהלך הסרטון. אני ממש השקעתי בצילום של הסרטון הזה ובעריכה שלו, אז אם אתם אהבתם את הסרטון, אשמח אם תלחצו לייק, ובואו ננסה להגיע ל-70 לייקים. אני בטוחה שנצליח כי כבר הגענו לזה בעבר. אז זה הכל. אם אתם פשוט רוצים לראות את המציאות נגד דמיון למסיבת פיג'מות, פשוט תמשיכו לצפות. If it ain't love, why does it feel so good? Why does it feel so good? If it ain't love, why does it feel so good? If it ain't... אמא שלי ישנה. סליחה. היי, בוקר טוב, הכנתי לנו ארוחת בוקר. בא? לירון. מה היא עושה עכשיו? איך על הבית שלה? והיא כאילו רוצה להרוג אותם? כן. אבל למה? פשוט תסתכלי. רגע, איך קוראים לזה? משחקי הרעב. זאת כן. ראיתי את הסרט הזה, נו, היא בסוף ניצחה כאילו. אוקיי, בגדים יש, משחת שיניים יש, טלפון, הכל. היי! אומייגאד, איזה כיף לראות אותך. כן, הרבה זמן לא נפגשנו. כן. אוקיי, אני צריכה להביא אבקה לחתול שלה, כי זה לא מנומס. וגם יש מצב שיהיה קר, כאילו, אז מה עם קיץ? וגם אני לא יכולה להירדם בלעדיו. רגע, זה לא נכנס, אני צריכה לקחת אותי. 2 hours later. אני מקווה שזה יספיק. אומייגאד, כמה דברים הבאת. וואי, הייתי חייבת לקחת הכל. לירון, היינו עובד כל הלילה. וואי, נכון.